שלום, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי. אני מקליטה את זה יום לפני הליקוי של הירח, כלומר ב-18 לחודש. מי שרוצה עוד מידע על הליקוי הזה מוזמנת לוידאו הקודם. אני מצטערת שאני צרודה, אני חולה ממש. אבל אני מרגישה כבר יותר טוב, הייתי שבוע וחצי. הליקוי הירח הזה על השם שלי. ואני מרגישה אותו מאוד. אז מי שרוצה עליו עוד מידע מוזמנת לוידאו הקודם, אנחנו לא נדבר על זה בוידאו הזה. הפעם, 121, אנחנו בתקופה של בין הליקויים, יש לנו עוד ליקוי שמש מלא הפעם, ברביעי אני חושבת, לדצמבר, ג'ורג'יה חולמת. ואנחנו נדבר על הימים האלה ככה, 121 ועד ה-30, איך הם מבחינה אנרגטית, איך משפיעים על כולנו, בנות ובני כל המזלות. וככה כשאני נכנסת לתוך ה-21 לחודש, מרקורי כוכב התקשורת שלנו עושה משושה לפלוטו, זה גישה פסיכולוגיסטית, אינטרוספקטיבית, תרפיוטית, שיחות עמוקות, שיחות נפש, תובנות, גילויים שעוזרים לנו להתקדם מעלה. ה-23, יום מאוד נחמד במרומים, בבהוריים יש איזה קטע ככה קצת מלחיץ, אבל שאר היום הוא מאוד אנרגטי ונותן גם לא מעט, יש משולש גדול שנוצר בין מאדים ונפטון והירח, והדבר הזה תורם המון לקריאטיביות, תורם לרומנטיקה, תורם לתחושה שיש התקדמות קדימה שהיא הרבה יותר רגועה, אנחנו צריכות את הרגיעה הזאת, אנחנו צריכות את המנוחה הזאת באיזשהו מקום. אני יודעת שאני צריכה, וזה מאפשר לנו בעצם לנתב את האנרגיה שלנו החוצה בצורה הרבה יותר נינוחה, אפשר לומר. וזה הרי זה מצוין. 24 גם נראה יום מצוין במרומים, פחות בבוקר, יותר בהמשך היום, אבל מ-25 לחודש השמיים קצת מתקדרים. אנחנו נכנסים ל-T-square, גדול בין אורנוס ופלוטו והירח ב-25 לחודש, הירח מרובה למאדים ב-26 לחודש וב-27 לחודש גם מרובה למרקורי ומרובה לשמש. אז כל המרובעים האלה ביחד עם ה-T-square עושים לנו ימים שהם קצת יותר אגרסיביים, הם קצת יותר קשים וקשוחים ופחות נינוחים, וצריך לקחת יותר אורך רוח ויותר מנוחה ויותר רגישות לעצמנו ולאחרות בימים האלה. ה-28 לעומת זאת כבר נותן אנרגיה לגמרי אחרת, אנרגיה של הנחת רווחה, של הנאה, אפשר לומר, וה-29 וה-30 עצמם הם מצוינים לריפוי. קודם כל זה זמן קסום, זה זמן שבו מרקורי נמצא בקזימי, בצמידות עליונה, בעצם מאחורי השמש, במקום הכי רחוק שלו, מכדור הארץ, והעתיקות והעתיקים היו אומרים על הדבר הזה, שזה הזמן באמת לחשוב על לאן אנחנו רוצות ללכת. לא ברמה האופרטיבית של בשבועות הקרובים, אלא לאן אנחנו חותרות בגדול. מה המטרות שלנו ולמה אלו המטרות שלנו? והאם אלו באמת המטרות שיעשו אותנו מסופקות ומאושרות בחיים? ואולי צריך לשנות משהו במטרה. וזה כבר אחר כך יגזור שינויים גם בדרך. אבל הפרספקטיבה הגבוהה, האסטרטגית, מומלצת בזמן הזה. כמובן שה-29 לחודש הוא יופי של יום לערוך איזשהו טקס אישי בנושא הזה. מרקורי יהיה במשולש לחירון יחד עם השמש. אין זמן יותר טוב להבין גם איך הכאבים של עצמנו, שנטעו בנו אולי שהיינו צעירות תמות ורקות ולא מוכנות אליהם בעליל, השפיעו עלינו התנהגותית, יצרו דפוסים התנהגותיים שעד היום מלווים אותנו, שעד היום מעצבים את ההווה והעתיד שלנו. וביד מרפא ואוהבת, ללטף את המקום הזה ולהיפרד ממנו. להבין יותר טוב איך הוא התרחש, למה הוא התרחש ולמה הוא גרם. מלבד זאת, אלה ימים מצוינים להתקדמות בעבודה. אלה ימים, במיוחד ה-30 לחודש, אלה ימים מצוינים לאמנים, לכל מי שצריכה השראה, לסופרות, לפסליות. ובכלל, אם אנחנו מדברים על קידומים אסטרטגיים,
על לקחת את עצמנו קדימה בבנייה של איזשהו בסיס, ולעשות את זה לא לבד, אלא בשיתוף פעולה עם אחרות ואחרים. 29-30 מצוינים במובן הזה. עד כאן מה שהיה לי להגיד, להזכיר שיש קריאות איתי, אישיות, למפות, לטרנזיטים, שנתיים הקרובות. יש שיעורים ויש כיתות מתחילות ומתקדמות דרך הזום שנפתחות כל הזמן. אפשר ליצור קשר איתי עם כל הפרטים בשקופית בסוף הסרטון. שנהיה בריאות, שנחיה הרבה ונשגשג, ותודה שאתם משתפות ומשתפים, מגיבות ומגיבים. כאן יהיה פיילר, להתראות. מישהו בדלת.